שלום, שמי אסתי כהן. אני קמתי ופיתחתי את גישת אלומה, מאירה פינות חשוכות. פינות חשוכות אני מתכוונת לכל אותם תפיסות ומחשבות וקיבעונות שבעצם עוצרים אותנו בחיים. תפיסות שאומרות למשל, אני לא מסוגל להצליח במה שאני מאמין בו. אני מאמין שהחיים קשים. אני בטוח לא אמצא את בת הזוג הראויה לי, או המתאימה לי, או את זאת שאני אוהב. וגם דברים אחרים שמספרים על עצמנו כל מיני דברים לא ידידותיים, כמו אני לא מוצלח, אני לא ראוי. עכשיו, המילים האלה הם לא סתם מילים, הם בעצם, הם הדברים שמניעים אותנו לפעולה בחיים וליצור את המציאות שלנו. וגישת אלומה שפיתחתי בעצם באה לחשוף אותם, להוציא אותם לאור, לשפוך אור אחר, להסתכל על הדברים מזווית אחרת, ובעצם גם מציעה כלים מעשיים איך לבחור אחרת ואיך ליצור מציאות אחרת. המפגשים הם איתי, הם נערכים אחת לשבוע, מתקיימים או פנים אל פנים או טלפונים, ובעצם כל המטרה שלהם זה לאפשר סיכוי למשהו אחר, משהו אחר שאני רוצה אותו ואני מאמין שאני יכול להשיג אותו. כל העבודה הזאת נולדה מתוך האהבה העמוקה שלי לעבוד עם בני אדם, הניסיון הרב שלי במגוון הטיפולים בעבר וצורות ליווי בהווה של אנשים. והיא בעצם מכילה את כל מה שיש לי, שזה תשומת לב, וזה פשטות וחום אנושי. והיכולת להעצים בני אדם ולקחת אותם לעוצמה הבאה שלהם. אני מאוד אשמח אם תיצרו איתי קשר. אני רוצה לאפשר לכם גם לחוות עדויות של אנשים שכבר עובדים איתי או עבדו. ואני אשמח לטלפון שלכם. מספר הטלפון נמצא למטה. אני מחכה שתתקשרו. להתראות.